עובד יותר עמוק, שהנחש לא קיים בכלל, וכל מה שקיים זה החבל, והחבל זה הטבע האמיתי של מי שאתם. זה פעם ראשונה שאני, כל כך הרבה זמן אני... שומעת. כן, אבל אנחנו לא היינו פה אף פעם. נכון. אז כן, זהו. זה קורה. וזה פעם ראשונה שעכשיו אני יודעת שהנחש והחבל זה בכלל אנלוגיה לחקירות או לחיים עצמם. דמיון מול המציאות. דמיון מול מי שאת. זהו. כי אנשים בהם אומרים, ואם יש נחש אמיתי, זה מראה לי בכלל שהם לא מבינים על מה מדברים פה. אני ניסיתי לשחק. שזה לא בכלל, האנלוגיה זה עולם של דמיון מול מציאות, דמיון מול הממשות של מי שאתה. אנחנו מתעסקים בתעתוע, בשביל לראות שהוא לא אמיתי, וכשהוא נעלם, לחוות את עצמכם באופן מלא ומוחלט. זה דימויים שנלקחים so called מעולם המציאות. כן, כי הם, גם הם לא משתמשים בהרבה דימויים, נכון. כי אין צורך. כי הם חוזרים על עצמם כל הזמן, כן, בכל הספרים זה... שניים, שלושה דימויים, וזהו, כי אין צורך. כדי לא לבלבל את התודעה. אה? כדי לא לבלבל עוד יותר. גם אין צורך. כן. כי זה, יותר זה פחות. פחות זה מאפשר בהירות, דיוק. מיקוד, דיוק, ולראות וליישם. לא צריך את זה. בגלל זה, מה שקורה, ידע לא מתרחב לעולם. אם הוא מתרחב וזה יותר ויותר ויותר, זה בורות, זה לא ידע. Keep away, תתרחקו מזה. כי הלימוד לא ייפסק. זה אומר, לא, זה, אתם תצטרכו לדעת יותר, ואז יש דברים שלעולם אתם לא תדעו, ולעולם לא תזכרו, ותמיד יהיה מישהו שידע יותר, ואתם פחות, ותמיד יהיה אני שצריך לזכור. ידע, הידע שמצביע על האמת, הוא... ידיעה. הוא, גם אם הוא עקיף בהתחלה, הוא מאוד פשוט, והוא לא הרבה. הוא ממש ממקד את התודעה, ממקד אותה לראות את האשליה, ואז שלושה דברים הוא מעורר. חקירה, הבדלה וריכוז. וחוויה ישירה של עצמך. זהו. עכשיו, מה קורה? לשמוע את הידע עוד פעם ועוד פעם? א', פתאום יש תובנה וראייה ש... מה זה, אני שמעתי את זה כל כך הרבה פעמים, ולא ראיתי, לא ראיתי מה המשורר רצה להגיד, לא הבנתי. זה דבר אחד. ודבר שני, אז זה אומר עוד תובנה. ודבר שני, לתודעה אין את היכולת באופן רציף לעשות הבדלה, חקירה וריכוז בתוך עצמה. אז ברגע שהיא מקשיבה, היא נחה, שקטה. היא פסיבית, במקום להיות אקטיבית, כי זה מעייף אותה. כי היא לא מאומנת. זה כמו, אוקיי, נתחיל עכשיו, כולנו מהחדר הזה נצא, עכשיו בוא נרוץ 10 קילומטרים בבת אחת. אתם, אני אפול ראשון ואתם תמשיכו. כי לא מאומן. איך אני אתחיל לרוץ? אז אני רץ 100 מטר. עכשיו אני אקרא, יבין מה זה מרתונים, רצים הרבה, מה... אני אבין מה האתגרים שיהיו לי. מחר אני יוצא, אני רץ 110 מטר. ומחרתיים 120 מטר. ככה עד שאני בונה את היכולת לרוץ 10 קילומטר. ואז אני אדווח את התהליכים שחוויתי בריצה, שכל פעם מה היו מאתגר ואני אתחיל לשים שכולם עוברים אותו תהליך, כן? למרות שהגוף שלהם שונה והמחשבות, הם יהיו להם מחשבות אחרות, הם יעברו אותו תהליך, כי העיקרון הוא אותו עיקרון. אז זה אותו דבר. אז בהתחלה אי אפשר להיות סטיל הרבה זמן ולהתרכז לאורך זמן
ושזה יהיה איכותי גם, לא סתם לשבת ולהיות בעולם של ללה-לנד של חלומות, ואז להגיד, לעשות וישבתי הרבה שעות. בואו תראו איזה גיבור אני. ישבתי, בעצם חלמתי. אז מה ישבתי? לא ישבתי. הזדהיתי בכלל עם המחשבות שהן אמיתיות. אז אני הייתי מזוהה. אז גם אם הייתי מדבר עם החבר שלי, אני מזוהה עם המחשבות. אז לא היה שם ערנות מספיק. לא היה חוכמה מספיק לעשות את החקירה, לבחון אם זה בכלל אמיתי, בכלל מי זה, אותו אחד שמאמין לזה. בסדר? אז...